כשראיתי אותך בפעם הראשונה ידעתי שאותך אני רוצה כי את מיוחדת שונה כשהלכת רציתי שתחזרי כי אותך אני צריך אני לא יגל בשן אז שכחנו את היום הולדת שלך אז מה? אנחנו שוכחים אותה בכל שנה אין ברכה אין עוגה אין מתנה yeah אז כדאי שתמיד תדע שלעולם לא אוהב אותך רק אל תיפגע אז כדאי שתמיד תזכור שלעולם תהיה ראשון רק אל תיפגע שנשכח בשנה היום יום הולדת ל... אני לא מאמין שאתה אפילו זוכרים את השם שלי! אילן! מה קודך אוהב אתה שומע ואין לי אף אחד שבליבי תחוגע תוריד את ה... גם במעלות תאמינו או לא הכל יכול להיות היינו בפיג'מות עכשיו זה הקסדות ולכו תוכיחו שלנו אחות היינו בפיג'מות עכשיו זה הקסדות ולכו תוכיחו שלנו אחות התגעגענו אז באתי חסר לכם אידיוט? קבלו בבקשה, כן קבלו בבקשה, קבלו בבקשה את הרכה, הקסדות.
כך יפים, אני יודע. ואין שום טעם לרוק כשאף אחד לא שומע. הבא לבא ומרחוק בדרכים הגלגלות, ככה נתניה, כל בכיכרות. לערב הופעה אני מגיע בדרך כלל לבד, את אף אחד זה לא מפתיע. אצל הדודה בהיכל חולמים על כסף וקל, מה זה משנה שאין שירים בכלל. אז אם רע ואין כבר כוח ונמאס לכם לברוח, אפשר להירגע ולרגע רק לשכוח את השקט של הלילה, השתיקה של מסביב. המסיבה של הפיג'מות בפיצה את תל אביב. שלום כבוד השופט, אני פרדי נייס טו מיט, אני פה להוכיח, אין שום מוות בתוכנית. אולי אתם לא מכירים אותי, יש לי יופי של חושים. עכשיו תן חיוך לחבר'ה, הם נראים חפליליים. יש כבר כיוון, אני אשיג עסקת טיעון. תאמינו פרדי בין רעי ורד, פרדי נעשה דחות, ותאים אלה פרדי. יאמר לכם קהל נכבד, זה יהיה משפט המאה, כולם ידברו עליו. כל צלילי העוד וכל צלילי מיתר שרים בקוי גדול, שיר אבל לנפטר. החיים כמו גלגל, הם טענו מחת גדולה, שלם חודות משלו. אחרי השומת שלא תדע עוד צער, לא יגון ולא כאב. למה עזבת ככה? למה עזבת ככה? נקרא לנו הלב. שלא תדע עוד צער, לא יגון ולא כאב. למה עזבת ככה? למה עזבת ככה? נקרא לנו הלב.
שטבעה במצולות נסיכת האגדות שטבעה במצולות פקים ורעמים לבד על הספינה נג אחד בדרך רוחות של מלחמה רוחות של מלחמה את זה הכל למעלה כמעט תסכי לחור מחכה לך על החסקה בואי מחסור לא עם הכוח יותר רוצה לחטוב לחור רוח ברוח כמו החיפון נסחף לו ללוויין ביד אחד קופסת סרדינים, טרנזיסטור, זה הפרק שקוראים לו אכבר, שבו כרגיל לא קורה שום דבר. חיבורנו מתחיל יום שלישי שעבר, לכאורה היה זה עוד יום מיותר. גרי המסכן היה עסוק בשיער, שהלך וידלדל. ונראה כנגמר הוא בחר גם לא עודד גם המפתיע הוא מוזר אני מוזר אתה רוצה אז גרי הלך ולבדוק מה עושים איך לזזל את הקרחת עוצרים האחות נכנסה בחיוך בלי בושה בדקה ואז ביקשה שתהיה בבקשה נדקה ראייה, השמיעה והלב וגם איזה תרגיל, מניחה קצת כואב ואז אחות אחרת נכנסה ולחשה אם רק אפשר תשתהיה בבקשה גיילו ויתר והמשיך עם הבדיקות רצון גדול בארבו לגדל שום שיער הוא חשב שזה נגמר אך הייתה לו הרגשה כשאחות שלישית אומרת תשתהל בבקשה בזמן הנתנה גרי קצת נהיה לחוץ האם המטרה שלו יותר מדי קשה ולמה רק אומרים לא תשתהל בבקשה בר מנדלבאום הוא רץ כמו רוח כאילו אין מחר כל כך מותש חשב בנתחות לא מאוחר איזה אשר יצליח להצמיח לו שיער בטוח בתוך הקוויום הלו זה האבא תור מי היה להביא היום את האכבר להכיל את הנחה שלנו? אתם יודעים עד כמה הטבע הוא אכזר גורלו של אכברנו זה כואב כשתקוע הדיסק והוא לא מסתובב כמה זה כואב לקום בבוקר ולהיות רעב כמה זה אף פעם לא להצליח למצוא חרוז זה שירנו גמי הלב כמה זה כואב
עניינים, ישנו מקום ממש ממש נעים. כולם שמחים, כולם צוחקים. במחסן של גרי יש תולעים. עמוק בתוך האדמה ישנו מקום ממש ממש מופלא. מקום קסום, מקום אחר, שם יש חולטות וגם כל מקרר. במחסן של כאילו יש בובות. במחסן של גרי חולטות. במחסן של כאילו סיפורים. יש מחלות במחסן של גרי. אסור לי להיות, אז אולי תבוא לראות. קצ'ופ, מיונז, חרדל, אלף פעים לא מזיז אותי בכלל. אז כנס לעניינים. אני כבר לא נקמי קטן, לא רוצה למצוא צוד אצבע. אולי נצא נפתח שולחן, שאני אפתח פה את הפצע. אתה תביא חטת בשר, אני אביא לך את ימית. אתה מעין חיידק טורף, קוראים לי פרדי נייס טו מיט. אתה אולי לא מכיר אותי, אבל אני מספר אחת, ואם תסמוך על אמלאו יסדר את האחת. לא קוראים לי בינה ואני לא בונה, לא קוראים לי שינה ואני לא שונה, לא קוראים לי חינה ואני לא חונה, קוראים לה זינה. מתלפין משיח יתחרפן. אי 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 אוי ואבוי יבוא. שני זרים בלילה פתאום הרגשנו כמו שני זרים בלילה, וזה לא בליינד דייט, אז איך זרים בלילה? אולי זאת אחותה. תתחילו להפיץ את השמועה, אני עוזב היום, רוצה להיות חלק מזה בת ים חולון. כשהייתי בן 17 הייתה לי אחלה שנה, הייתה לי אחלה שנה, בחורות בכל פינה ובלילות קיץ חמים, היינו מתחבים מההורים. טוב, אז היינו קטנים, קטנים בטירוף.